קיום סעודות שבת בערב פסח שחל בשבת, שזה הנושא המדובר תמיד כאשר ערב פסח חל בשבת. פעם הקודמת זה היה בשנת תשפ"א, יותר התעסקנו בענייני הקורונה, פחות בערב פסח שחל בשבס. פעם הבאה זה נראה לי עוד 20 שנה, אז תמיד שערב פסח חל בשבת, אז יש בזה כל מיני נידונים, ואחד הנידונים המרכזיים זה היכולת והאופציות השונות, איך מקיימים את סעודות השבת בשבת הזאת, שמצד אחד הבית נקי לפסח, ומצד שני יש חובה לאכול לפחות 2 סעודות, וגם סעודה שלישית צריך לקיים. אז השולחן ערוך והרמו, בכל מה שקשור לסעודה הראשונה והשנייה, זה לא יטריד אותם בכלל, כי כתוב בגמורה משיירין מזון בית 2 סעודות, כלומר מקיימים את זה בחמץ, משיירים מזון בית סעודות, מותר עדיין לאכול חמץ בליל שבת, מותר לאכול חמץ בשבת בבוקר, זה הזמן של הסעודה השנייה, ומשיירים, אוכלים, ואם נשאר אז מבארים בדרך המותרת, וזה לא יטריד אותם בכלל. השולחן ערוך התחיל לדבר על זה רק בקשר לסעודה שלישית, שסעודה שלישית זמנה לכתחילה אחרי המנחה, ואז כבר אסור לאכול חמץ, ומצה אסור לאכול כל היום בערב פסח, אז איך מקיימים אותה? אז אמר השולחן ערוך שאפשר לקיים אותה במצה עשירה, והוא הוסיף ואמר שיש לקיים זאת קודם שעה 10 מדין המשנה, ערב פסחים סמוך למנחה לא יאכל אדם עד שתחשך, כדי שיאכל את המצה לתיאבון. הרמו שכידוע פוסק שבמדינות אשכנז לא נהגו לאכול מצה עשירה, אז הוא מציע הצעה של לקיים אותה במיני פירות, בבשר ודגים, לפי השיטות שאפשר לקיים סעודה שלישית במיני תרגימה. המוגן אברום מביא את העצה גם לחלק את הסעודה הראשונה ל2, ואז לקיים את זה אומנם בלחם, אבל בבוקר, ולהרוויח מה שאפשר, כי להרוויח הכל לכאורה אי אפשר, כי אחרי זמן המנחה, שזה הזמן לכתחילה של סעודה שלישית, אי אפשר לאכול לא חמץ ולא מצה, ומצה עשירה אשכנזים לא נוהגים לאכול, ואם אוכלים את זה בבוקר, אז אמנם אוכלים לחם, אבל זה לא הזמן לכתחילה, אז אי אפשר לקיים את הסעודה הזאת לפי כל השיטות בערב פסח שחל בשבת, ולכן גם המוגן אברום מביא כאן, ולא בהלכות סעודה שלישית, הוא מביא כאן את השיטה של הזוהר הקדוש, שמקיימים סעודה שלישית בדברי תורה, כמו שחב"ד נוהגים לעשות בכל שבת ושבת, וחב"ד לא אוכלים סעודה שלישית בדברי תורה, זה מנהג חב"ד, אבל כשאנחנו מסתכלים בהלכות סעודה שלישית, בהלכות שבת, בסימן רצ"א כמדומני, לא מזכירים את השיטה הזאת, אבל כאן, בערב פסח שחל בשבת, שאין אופציה, שם המוגן אברום באמת מזכיר את הזוהר הקדוש, שמקיימים מצוות סעודה שלישית בקיום, באמירת דברי תורה. בכל אופן, זה לגבי הבית הפרטי, אבל השולחן ערוך והרמו וגם המשנה ברורה לא כל כך התייחסו למקומות שבאמת אי אפשר לשייר חמץ לסעודות הראשונות של השבת הזאת. יכול להיות שמדובר על בתי מלון שאי אפשר להשגיח על כולם, יכול להיות שמדובר על בתי חולים, יכול להיות שמדובר על בסיסי צבא, ושם באמת, למשל בצבא, כבר ביום שלישי או רביעי, שלפני השבת הזאת, יש איסור הכנסת חמץ לכל הבסיסים של הצבא, חמץ כבר לא נמצא מיום רביעי, ובכל זאת צריך לקיים סעודת שבת, אז מגישים סעודות ביום חמישי, שישי, אפשר להגיש כל מיני לחמניות מקמח מצה, אפשר להגיש סתם דברים אחרים, אפשר להגיש אולי אפילו מצות, מותר לאכול מצות, מעיקר הדין, יש מנהג מראש חודש ניסן, מפורים, אבל מעיקר הדין מותר לאכול, אבל בכל זאת שבת קודש צריך לקיים מצוות סעודות שבת, אז מה עושים בכל המקומות הציבוריים הללו?
אז פה הפריסקים התחילו להביא כל מיני עצות, גם המשנה בורי מזכיר קצת את העצה של לגבי סעודה שלישית, בשער הציון כאן הוא מזכיר מצה מבושלת, קני דלח, רמז הלך, ויש עצה מעניינת, מפורסמת בשם הרב ז'ולטי, רבה של ירושלים, שהוא הציע הצעה שבזמנו גרמה לפולמוס מאוד מאוד רחב ונרחב, והוא הציע לאכול מצות שנאפו לא לשם מצת מצווה. והבסיס של הפסק שלו היה על סמך ספק ספקה. קודם כל יש מחלוקת משולשת בראשונים, ממתי אסור לאכול מצה בערב פסח. אז יש בזה שיטת בעל המוער, ושיטת הרמב"ן במלחמות, וזה שתי הקצוות. הבעל המוער אומר שמה שכתוב שהאוכל מצה בערב פסח, כבועל ארוסתו בבית חמיב, שזה איסור דרבון לאכול מצה בערב פסח, מה שכתוב ככה בירושלמי, זה רק משעה שישית, מזמן שאסור לאכול חמץ. כלומר, מערב פסח בשעה שישית. אומר הבעל המוער, דמידמי לארוסה בבית חמיב. הרי מדמים את זה לארוסה בבית חמיב, ולכאורה כוונתו לומר, אם אני מבין אותו נכון, שאנחנו בני ישראל, אנחנו הכלה, וכשם שהארוסה, כלה, בשעה שהיא מתארסת, היא נאסרת גם על כל העולם, זה בוודאי דאורייסה, היא כבר ארוסה, והיא נאסרת גם על הארוס שלה, מדרבון, מדין ואסר לנו את הארוסות מדרבונון, ואז מגיע החופה, ואז היא נהיית מותרת, אז ככה גם אנחנו, בני ישראל, נאסרים בחמץ בשעה שישית, ובמצה בשעה שישית, ואז מגיע החופה, שזה לסדר, ואז מותרים במצה. זה לכאורה הדמיון לארוסתו בבית חמיב, ולכן הבעל המוער אומר שהאיסור לאכול מצה בערב פסח זה לא מהבוקר, אלא רק משעה שישית. השיטה החולקת, זה שיטת הרמב"ן במלחומס, והוא אומר שהאיסור מתחיל כבר מליל בדיקס חומץ, כבר מליל י"ד. וגם הוא אומר שזה דומה לארוסה בבית חמיב, שכיוון שבליל י"ד כבר מתחילים להתעסק בביאור החמץ, בודקים את החמץ, אז ממילא זה כבר נקרא שהמצה היא הארוסה, ולכן כבר מליל י"ד אסור לאכול מצה בערב פסח. ויש את השיטה הממוצעת, שככה לומדים ברמב"ם, ככה לומדים בכמה ראשונים נוספים, שהאיסור לאכול מצה בערב פסח מתחיל מהבוקר, מעלות השחר של ערב פסח. 3 שיטות בראשונים, גם בקרב פוסקי ההלכה, אין בזה שיטה אחת. המוגן אברום משמע ששיטתו כדעת הרמב"ן, שאסור לאכול כבר בליל י"ד. המוגן אברום כותב, הוא משמע ביום י"ג מותר, אבל ליל י"ד משמע מתוך דבריו שזה כבר אסור. אבל החוק יעקב כתב שהאיסור מתחיל מהבוקר, רק מהבוקר, וככה פסק המשנה ברורה. הבן איש חי פוסק גם בשו"ת רב פעלים וגם בהלכות מהלילה, ויש את שיטת בעל המוער. אבל בקיצור, למעשה המנהג הנפוץ הוא מהבוקר. אבל במוגן אברום, בבן איש חי, זה כבר מהלילה של ליל י"ד. במאמר המוסגר, מביאים בשם הבריסקר רוב, ראיה מעניינת שהאיסור מתחיל רק מהבוקר ולא מהלילה, מהנוסח של מה נשתנה שאנחנו אומרים ושרים בליל הסדר. מה נשתנה הלילה הזה? שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, הלילה הזה כולו מצה. אז משמע שבכל הלילות מותר לאכול חמץ ומצה. מה? אז למה דברי הגודל? זה נוסח. אז באמת אני לא חושב שזה משנה, הבית הזה? הבית הזה, זה משנה? אני חושב שהבית הזה לא מופיע במשנה, שמופיע החלקים הנוספים, אבל בכל אופן, ככה מביאים, מה? החומץ ומצה כן מופיע? טוב, בכל אופן, ככה הבריסקר רוב הביא ראיה, למעשה זה מחלוקת, והמשנה בורי פוסק שזה מהבוקר. זה נידון אחד. נידון שני זה לגבי מצה
שאי אפשר לצאת בה ידי חובה בליל הסדר. מצה שהיא לא זאת שנוכל להתחתן איתה בליל הסדר. היא לא הארוסה שלנו. אז מפורסם התוספות השני בפרק ערבי פסוחים, שכתוב ערב פסוחים סמוך למנחה לא יאכל אדם עד שתחשך. אז התוספות אומר שזה לא קשור לתפילת מנחה, האיסור הרגיל לאכול לפני תפילת מנחה, כי אפילו מתפלל מנחה, עדיין אסור לו לאכול. ואז הוא שואל, מה בדיוק לא נאכל? מה לא יאכל? אם מצה, אז מצה כבר אסור לא רק סמוך למנחה, אלא מצה אסור כבר קודם, כמו שכתוב בירושלמי, כל האוכל מצה בערב פסח, כבועל ארוסתו בבית חמיד. ואם מדובר על חמץ, חמץ כבר אסור, גם כן לפני סמוך למנחה. ואם מדובר על מיני תרגימה, פירות, בשר ודגים, מיני תרגימה, אין בעיה לאכול, גם לאחר שעה עשירית. אז על איזה אוכל, על איזה מוצר בדיוק, מדברת המשנה שאסור לאכול אותו רק מסמוך למנחה, משום תיאבון והידור מצווה. אז אומרים התוספות, ויש לא ימר דאיירי במצה עשירה, דלא אוסר בירושלמי, אלא במצה הראויה לצאת בה ידי חובתו, ואוכלה קודם זמנה, אבל מצה עשירה מותר, וכן היה נוהג רבינו תם. אז התוספות אומרים מצה עשירה. מצה עשירה זה לא חמץ, זה לא חמץ. מצה עשירה אי אפשר לקיים את המצווה בליל הסדר כי צריך לחם עוני, ולכן זה לא בכלל האיסור של אכילת מצה בערב פסח, ולכן היה מותר לאכול את זה כל היום כולו, רק מדין תיאבון, אז על זה מחדש את המשנה שלא יאכל סמוך למנחה משום תיאבון. אז משמע בלשון של התוספות שלא יאוסר בירושלמי אלא במצה הראויה לצאת בידי חובתו. אז אמר הרב ז'ולטי, אנחנו יודעים שכדי לקיים את המצווה בליל הסדר של אכילת מצות צריך מצה שמורה, מדין ושמרתם את המצות. ולחלק גדול מהפוסקים מצה שמורה, הכוונה היא מצה שאופים אותה לשם מצת מצווה, לא רק ששומרים אותה שלא תבוא לידי חימוץ, אלא שאופים אותה לשם מצת מצווה. אז אם אנחנו נאפה מצות שלא לשם מצת מצווה, זה מצה שלא נוכל לקיים בה את המצווה בליל הסדר, ומצה כזאת מותר לאכול אותה בערב פסח. אז מה? תיאבון, הולך לתיאבון. תיאבון, אז מה הכוונה תיאבון? בלילה רוצה לאכול את המצה של המצווה. זה חידוש, לא? תראה, כתוב שם, זה גם חידוש, רגע, משעה עשירית ודאי שיהיה אסור לאכול את זה. סמוך למנחה ודאי שיהיה אסור לאכול את זה. זה ודאי, זה אתה צודק. אבל מדין איסור אכילת מצה בערב פסח, זה רק מצה שהיא בגדר ארוסתך, שהיא תהיה מותרת לך בליל הסדר לקיים את המצווה. אז באמת מה שהרב ז'ולטי אומר זה תלוי במחלוקת המאירי והמהרשו. המאירי באמת כותב שהוא הדין שאפשר לתרץ את הקושיה של התוספות, לאו דווקא במצה עשירה, אלא גם בבצקות של נוכרים. בצקות של נוכרים, הכוונה דבר שהוא לא חמץ, אסור לאכול חמץ חס ושלום, אבל זה לא דבר שאפשר לקיים בו את המצווה בגלל שזה לא מצה שמורה. אז המאירי להדיא אומר שזה לאו דווקא מצה עשירה, הוא הדין בצקות של נוכרים. אבל המהרשו במקום, המהרשו כאן כותב, אומר המהרשו, והוא הדין דמצי לאוקמה בבצקס של גויים, דנו יוצא בידי חובה, ויש לחלק שמצה עשירה לאו תם מצת מצווה היא ומותר, מה שאין כן בצקות של גויים דתם מצי. אז המהרשו אומר שיכול להיות שבדווקא נקטו התוספות מצה עשירה, כי מצה עשירה, כמו שהרב יוסף אומר, היא לא מזכירה טעם של מצה. אז ממילא מותר לאכול אותה בערב פסח עד שעה עשירית. אבל בצקות שנוכרים שזה בעצם אותו טעם, ויש לזה טעם של מצה, אז זה אסור לאכול בערב פסח, מדין איסור אכילת מצה בערב פסח. אז בא הרב ז'ולטי ואמר, והרבנים דעים אמרו, אפשר לעשות פה סופק ספייקה.
בשביל להקל במציאות של שעת הדחק. מה סופק ספקה? סופק שמה איסור אכילת מצה בערב פסח מתחיל רק משעה שישית כדעת בעל המוער. ואף אם תמצא לו אימר שהאיסור מתחיל מהבוקר, מכל מקום סופק שמה כמו המאירי, שגם מצה כזאת אפשר לאכול אותה בערב פסח, לפחות קודם שעה שישית, וזה יהיה פתרון טוב, לאו דווקא לסעודה שלישית, זה יהיה פתרון טוב לכל מיני מקומות שכבר לא רוצים שיהיה חמץ בבית, ולא יכולים לשייר מזון בית סעודות, לקיים בזה סעודה ראשונה, וסעודה שנייה, במצות, שזה המויצי, אבל זה לא מצה שאסור לאכול אותה בערב פסח. אגב, יש לעיין, האם זה עצה טובה גם לבני ספרד, שהספרדים כידוע מברכים על המצה בשאר ימות השנה, בורא מיני מזונות. ורק בפסח, שאין לחם אחר, אז מברכים על המצה המויצי. אז מה הדין בשבת הזאת? במוצאי פסח, אז הפוסקים הספרדים כותבים, שמכיוון שהלחם עדיין לא מצוי, אלא רק לאותם אלו שמחרפים נפשם במאפיות, ושולחים את ידם בגחלת, בחררה, בחלה, אז באמת עדיין ברכת המצה היא המויצי. ורק למחרת בבוקר שאפשר לגשת למכולת השכונתית ולמצוא כיכר לחם וזה מצוי אצל כל אחד, אז חוזר דינו להיות בורא מיני מזונות. גם בזה לא מוסכם. אגב, הרב מרדכי אליהו פסק שעל מצה הספרדים מברכים עד פסח שני, המויצי לחם מן הארץ. עד פסח שני. והרב עובדיה תקף אותו בחריפות בין השאר גם על הפסק הזה. כתב על זה בחזון עובדיה ט"ו בשבט, הלכות ברכות, שם הלשונות מאוד מאוד חריפים. בכל אופן, אבל גם לאלו שפוסקים, אבל בכל אופן, זה. ופה, השבת הזאת, זה מעניין. מצד אחד, הלחם מצוי. ברוב הבתים בישראל, יש, נכון, אולי לא חלות, אבל הרוב קונים פיתות בשביל שלא יהיה פירורים. הלחם מצוי. אז לכאורה אין סיבה שלבני ספרד בשבת הזאת זה יהיה המויצי. מצד שני אפשר אולי לומר שאם נמצאים למשל במוצב של צבא או באיזשהו בית מלון, שבמקום הזה אי אפשר למצוא לחם אחר. זה הלחם שיש פה במקום הזה. יש בזה גם כן נידון בין הפוסקים הספרדים לגבי הברכה. ואז מי שיחמיר ויגיד שברכתם מזונות, אז הוא יורה לספרדים שרוצים לאכול מצה כזאת בערב פסח, לאכול ממנה כשיעור קביעות סעודה, כדי שזה יהיה המויצי לחם מן הארץ, שזה הרבה אכילה, ואז בכלל לא יהיה לו תיאבון לערב. בכל אופן, זה העצה של הרב ז'ולטי. ואגב, על המהרשו הזה שאומר שבצקות שנוכרים אסור לאכול, לכאורה זה מקשים עליו קושייה. יש שו"ת אז נדברו של הרב בנימין זילבר, אז הוא מביא קושייה, הרי הגמרא אומרת, צקות שנוכרים ממלא אדם קרסו מהם, ובלבד שיאכל כזית מצה באחרונה. זאת אומרת, בליל הסדר מותר לאכול צקות שנוכרים, ולא משנה כמה, העיקר שהוא יאכל כזית מצה שמורה באחרונה לקיים בזה את המצווה של בערב תאכלו מצות. אז התיסס שואל מה עם התיאבון? התיסס בערבי פסוחים, התיסס הבא, אז הוא אומר שכיוון שזה באותה סעודה, אדם יודע לשמור על עצמו על התיאבון, או כל זמן שהאצטומחה פתוחה, והוא עדיין באותה סעודה, אין בעיה של תיאבון, רק אם הוא יאכל את זה קודם הסעודה בערב פסח, לאחר זמן המנחה. אבל נשאלת השאלה, אם אנחנו מחפשים, אם אנחנו אומרים מצד איסור אכילת מצה בערב פסח, שזה כבועל ארוסתו בבית חמיב, אז לכאורה, אז אם בערב פסח אסור, אז על אחת כמה וכמה בליל הסדר, עוד לפני אכילת המצה. אם אסרנו בערב פסח, קודם הזמן של אכילת המצה, אז לאכול את זה בליל הסדר, קודם זמן אכילת המצה, איך לכאורה, אלא מה לכאורה ודאי רואים שבצקות שנוכרים, אין בעיה, כי זה לא הרוסה, כמו המאירי, כמו פשטו דברי התוספות.
כי אם כדברי המהרשו, איך הוא יסתדר עם גמרא מפורשת שממלא אדם בליל הסדר? אז ראיתי, אז רשום אצלי בכתבים, לא זוכר איפה ראיתי את זה, פלפול מעניין. לפי רש"י, מה תעלה לפי רש"י? שמה? רש"י והרשב"א, יוצאים ידי חובה בקדאיס, אז מה, אסור לאכול קודם? מישהו עלה בדעתו דבר כזה? למה זה אותו סוג, זה ודאי מותר, כן? למרות שאתה לא קיים... שמה זה אותו סוג, אבל פה זה משהו שלכאורה. אז ראיתי מישהו שעשה פלפול, לא זוכר מי, פלפול מעניין, הוא תלה את זה במחלוקת הראשונים, האם קלה בלא ברכה, הרי ידוע שקלה בלא ברכה אסורה לבעלה כנידה, זה המשנה הראשונה במסכת קלה. קלה בלא ברכה. מה הפשט קלה בלא ברכה? האם זה קלה בלא 7 ברוכס, או קלה בלא חופה? מה הדין שאין 10 אנשים? ואי אפשר לברך 7 ברכות, אבל עושים חופה. עושים את כל הקניונים של החופה, רק אי אפשר לברך את 7 ברכות. האם היא אסורה לבעלה בשמואל באבן העזר סימן נוני כמדומני, מביא בזה מחלוקת גדולה, להקת ראשונים לכאן ולכאן, תרומה דשן, רשב"א ועוד ועוד, וגם פה השיבולי הלקט כותב שבליל הסדר שאנחנו ניגשים לאכול את המצה, בליל הסדר אנחנו אוכלים אותה לאחר 7 ברכות. השיבולי הלקט עושה שם חשבון, שבברכת הקידוש מברכים 3 ברכות, שזה בורא פרי הגפן, ברכת הקידוש ושחיינו. שנה הזאת נראה לי יש לנו גם את ברכת ההבדלה והאש גם, אבל בכל אופן בשנה רגילה 3 ברכות, אחר כך יש בורא פרי האדמה לכרפס, אחר כך יש על נטילת ידיים, המוציא לחם מן הארץ, ועל אכילת מצה. מה? שיבולי הלקט כותב את זה. עכשיו אפשר לעשות חשבונות, שאולי נכניס אשר גאלנו, שאולי נכניס בורא פרי הגפן על הכוס השנייה, לספרדים לא מברכים על הכוס השנייה. אבל בכל אופן יש פה 7 ברוכס לפני. אז ממילא, אם אני בא ואומר שקלה בלא ברכה פשט הוא, כי אם אנחנו הולכים עם הדמיון של הירושלמי עד הסוף, כבוא אל ארוס אותו בבית חמיב, אז אם הפשט הוא קלה בלא ברכה, קלה בלא חופה, אז ברגע שהגענו לליל הסדר, אז עכשיו כבר הגיע הזמן, עכשיו היא מותרת, אז ממילא עכשיו זה לא נקרא שהוא בוא אל ארוס אותו בבית חמיב, היא מותרת. אבל אם הפשט קלה בלא ברכה, הכוונה קלה בלא 7 ברוכס, אז באמת היא נחינמי, עד שלא תברך על נטילת ידיים, המויצי לחם מן הארץ ואכילת מצה, על אכילת מצה, אז ממילא לא יוכל, ודאי שגם בליל הסדר לא יוכל לאכול. אז אולי זה תלוי אחד בשני. כל פנים זה היה הספק של, זה היה המהלך של הרב ז'ולטי, וכמובן שזה עורר פולמוס גדול, ובעיקר רבני הבד"ץ העדה החרדית, המנחס יצחוק, להבדיל בין החיים לחיים, רבי משה שטרנבוך, גם בשו"ת קניין תורה של הרב הורוביץ, כולם שם יצאו במודעות נגד הפסק הזה. בהתחלה המתירים אמרו שזה לא רק עצה לבתי מלון, לבתי חולים ובסיסי צבא, אלא זה עצה לכל בית פרטי שרוצים ככה להיפטר מהנרבים, יש הרבה נרבים ובלגן והפירורים וילדים קטנים, וכמה ניקינו וטרחנו ועכשיו מכניסים פיתות אז עצה טובה לכל בית פרטי שיוכלו מצות כאלה שנאפו לא לשם מצת מצווה. ואחר כך המתירים גם חזרו בהם ואמרו שזה לא עצה לכל בית פרטי, זה לא הנהגה לבית פרטי, אבל זה כן הנהגה טובה למקומות בשעת הדחק שאין ברירה אחרת. והרבה חלקו על ההיתר הזה, ואמרו כמה וכמה טענות. מה? אם יהיה מותר, אנחנו נארגן את זה. אגב, למעשה, אני כבר אומר את השורה התחתונה, למעשה בצבא זה מה שעושים. בצבא זה מה שעושים, יש לי תמונות מהמרכז הלוגיסטי של הצבא, שיש שם חבילות של מצות, כתוב על זה מצות שנאפו לא לשם מצת מצווה, לשימוש בשבת הגדול. והרבה מהירים, הרבה רבנים צבאיים מהירים, וזה נכון, שזה יוביל להרבה טעויות. ברור, פשוט וברור שזה יוביל להרבה טעויות. כי במקום שיש באמת מישהו שמשגיח ומקפיד, אז הנה חינם יודע איזה מצות להגיש לשבת הגדול, ואילו מצות להגיש לליל הסדר. אבל בהרבה מקומות אין מישהו שמשגיח ומקפיד,
והאלו שאחראים על המטבח, הם רואים, הרי זה עיקר שמופיע על האריזה מבחוץ, המצה עצמה נראית אותה מצה, אז תיקח את המצה הזאת, זה יישאר מהשאריות של הסעודות בשבת, פשוט שיגישו את זה גם לשולחן ליל הסדר, ויבואו הרבה, ומתוך כך יגרום מצב שהרבה חיילים לא יקיימו את המצווה, יסמכו רק על השיטות, אגב זה גם מעניין, אחת מהטענות שטענו נגד, הרי מצה שמורה לחלק מהראשונים זה אומנם אפוי לשם מצת מצווה, אבל לחלק מהראשונים עצם זה שאתה שומר את זה מחימוץ, זה כבר מצה שמורה. אז פה יש מקום לשאול. אני אמרתי מקודם מצות, האם מצות שלא נאפו לשם מצת מצווה, או מצות שנאפו לא לשם מצת מצווה? יש לא אמר שגם לשיטות שמספיק שימור מחימוץ, אבל אם היה פה כוונה שלילית לעדיה, שאפייה לא לשם מצת מצווה, יכול להיות שגם לשיטות הללו לא יהיה אפשר לקיים בזה מצוות מצה בליל הסדר. כי יכול להיות שכוונה שלילית, כוונה הופכית, כמו שלמדנו, מצאנו בהלכות ברוכס, יש בזה, טוב, אבל בכל אופן, נקטו בזה כל מיני, הביאו ראיות מהריבה, ששם מבואר לידי שאסור, אחד מהם כתב, שהרי אם כי דבריכם, אז לכאורה זה, אם באמת מצה שאפויה, שנאפת לא לשם מצת מצווה, מותר לאכול אותה, זה לא באיסור אכילת מצה בערב פסח, אז למה מביאים בהלכות פסח שחל בערב שבת את הזוהר הקדוש, מכיוון שאי אפשר לקיים סעודה, הרי כל הפסוקים כתבו שאתה לא יכול לתפוס, לקיים את סעודה שלישית בערב פסח שחל בשבת, לפי כל השיטות, או מחמת הזמן, או מחמת סוג האכילה, או שאתה מתפשר על מיני תרגימה, או שאתה מתפשר על הזמן, לפחות לבני האשכנז. למה? יש את המצה הזאת. למה לא יצאים, מה, זה פצקות שנוכרים? זה לא... אלא מה, ראיה שגם זה אסור לאכול, ובעיקר נתלו בדברי הרמב"ם, שהרמב"ם כתב שאסור לאכול מצה, בסדר, אבל אם, בסדר, רצו להגמר שזה לא ספק בכלל, שאי אפשר לצרף אותו. והרמב"ם כתב שהאיסור לאכול מצה בערב פסח, הרמב"ם לא כתב שזה עניין של כבועל ארוסתו בבית חמי, והרמב"ם כתב כדי שיהיה עקר לאכילתה בערב. אז אם זה כדי זה הלשון של מי שלה? של השולחן ערוך. אז אם זה העניין שכדי שיהיה עקר לאכילתה בערב, אז אם אלה זה לא משנה אם זה הרוסה שלך או לא הרוסה שלך. הרי בסופו של דבר המצה הזאת תואמת כמו מצה, מרגישה כמו מצה, ונראית כמו מצה. וכבר אמר מי שאמר שאם זה, אפשר להמשיך את המשפט. אז בכל אופן, אז אם זה מרגיש כמו מצה ותואם כמו מצה ונראה כמו מצה, אז זה מצה. תפילים יש פטנט. שמה? הם אוכלים רק יד, בליל שבת תאכלו... מצות מכונה, שיש את העקר. ולכן גם אפשר לומר שלמעשה אין פה סופק ספקה. כי אם באמת יש סופק ספקה, זה מקום גדול לקבל את הפסק של הרב ז'ולטי, הרי אחרי הכל מדובר פה על איסור דרבנון. באיסור דרבנון, בשעת הדחק, סופק ספקה, שיטס ראשונים, לכאורה זה מספיק בשרי בשביל לסמוך עליו. אבל יש לומר שלמעשה זה לא סופק ספקה, כי הכל סובב סביב אותו ציר. אם אתה אומר שזה מדין ארוסתו, אז זה או כבעל המויר שזה שעה שישית, או כרמב"ן שזה מליל י"ד. אבל אם אתה אומר כדעת הרמב"ם שזה יהיה עקר לאכילתה בערב, אז מובן למה זה רק מהבוקר, ולא, כי הרי מהבוקר זה לא, אין פה שום נקודת זמן שקורה משהו עם החמץ בבוקר. בשלמה ארוסוסוי אני בא ואומר, בסדר, זה צריך נקודת זמן שקורה משהו, שהחמץ נאסר, או שמתחילים לבאר את החמץ, אבל מה מהבוקר? והרמב"ם באמת לא הזכיר ארוסוסוי, ולכן מהרמב"ם זה מהבוקר. אם זה מהבוקר ושיהיה עקר, אז לא יעזור מצה שנפתה לו לשם מצת מצווה. בקיצור, הכל סובב סביב אותו ציר. אני רק אסיים בשמירת שבת כהלכתה בחלק השני, מביא בשם רב שלמה זלמן, ראיה נפלאה, שהפסק הזה לא נכון, שאי אפשר לאכול מצות שמרגישות ותואמות כמו מצה, בערב פסח קודם שעה שישית. מה הראיה?
הרי כל המקור שאסור לאכול מצה בערב פסח זה ירושלמי. הירושלמי עצמו כותב שהיכולת לקיים את המצווה של כזית בליל הסדר זה רק מצה שנאפתה בערב פסח לאחר חצות היום, כמו הקרבת קורבן פסח. וככה נוהגים הרבה חסידים ואנשי מעשה שאופים מצות בערב פסח אחר חצות, והשולחן ערוך פוסק בסימן תנ"ח שגם בשנה כזאת שערב פסח חל בשבת, אופים את זה בי"ג אחר חצות, זכר לשער שונים. אז יוצא שבשנה רגילה, בערב פסח בבוקר, אין לך מצה שאתה יכול לקיים בה מצוות מצה בליל הסדר. עוד אין לך, זה קודם שעה שישית. אז מה הפסק שאסור לאכול מהבוקר? על כוכך שמצה שמרגישה כמו מצה וטוענת כמו מצה, אף על פי שאי אפשר לקיים בה, מכל מקום זה אסור. אלא אם כן נדחוק ונאמר שמדובר במצות שנשארו משנה קודמת. ואז אולי באמת אפשר לדחוק. על כל פנים זה הראיה שהביא רב שלמה זלמן. כמובן שיש עוד פתרונות, מצה מבושלת, מצה מטוגנת, לחמניות מקמח מצה, גם כל זה אפשר לדון בזה עוד הרבה, אבל זה היה לגבי מצות שנאפו שלא לשם מצת מצווה, שנזכה לאכול מן הזבחים ומן הפסחים בירושלים הבנויה במהרה בימינו, אמן ואמן.